מחר בתל אביב הולך להתקיים מצעד הגאווה, שזה אירוע מדהים, גם מגניב וגם ססגוני וגם חגיגה לדמוקרטיה, אפילו לקחתי את הילדים שלי בעבר. יש לי רק בעיה קטנה אחת עם העניין הזה. הטיימינג, הקורונה קצת מתחילה להרים את הראש. עכשיו, שנייה לפני שאתם מפעים עליי, אני לא בפאניקה ולא כלום, ואני לא חושב שצריך לבטל את המצעד. בתכלס, אין שום הבדל בין זה לבין משחק האליפות של מכבי חיפה, שהיו בו 30,000 איש. זה באוויר הפתוח. אבל, אחרי מצעד הגאווה, יש המון מסיבות גאווה בתל אביב, במועדונים קטנים וסגורים וצפופים. אולי על זה כדאי לחשוב מחדש? כי בואו, הרגע שמענו את ראש הממשלה אומר הזה שמי שלא צריך לטוס לחול, שלא יעשה את זה, ולבן שלי ביטלו את מסיבת הסיום. האם כל המסיבות האלה הן סופר חיוניות כרגע? המצב הזה קצת מזכיר לי את המצב בפורים 2020. אז זו הייתה תחילת הקורונה, לא כל כך ידענו מי נגד מי, היו המון מסיבות, ובסוף זה נגמר במקדם הדבקה בשמיים. עכשיו נכון, עכשיו המצב אחרת, יש פה שיעור התחסנות גבוה, אני מבין הכל. אבל בכל זאת, אולי כדאי להיזהר. אני לא בעד לבטל את מצעד הגאווה. מצעד הגאווה הוא אירוע סופר חשוב, זה מפגן של זכויות אדם, אבל המסיבות שאחרי. הייתי מצפה משר הבריאות שיגיד על זה משהו, ניצן הורוביץ. חבר'ה, תיזהרו. חבר'ה, תחשבו אם באמת צריך את זה. בינתיים, לא שמעתי אותו אומר מילה.